מה ככה רואים? כאן להיות בואו תראה את הסמכות והיום אני עומד לפתוח את סרג'ו בלומחני ולסיים את הטיעון ואחרי אני אנסה לטיעון בביג בוקס אחת ויאללה, בואו נתחיל לפתוח שם פריטי חברים לפעם השלישית בחיים שאתה יש שם פריטי עושה את זה קיבל את הגאדג'ט של בואו ואת הגאדג'ט של באבל טוב, לא רבה לא רבה אני אביא 500 כלי לברוק זה רק 57 עברו אבל קיבלתי 886 מטבעות שזה מעולה וכן חברים אנחנו עומדים לפתוח את סרג'ו בלומחני וכן חברים קיבלנו את סרג'ו בלומחני הוא יפה רצח ועכשיו אני עומד לשפר את סרג'ו פאור 8 ולחסוך ל-1,250 שקל כדי לשפר אותו בפאור 9 ומשחק עם סרג'ו בלומחני נראה איך זה טוב, אז ככה רואים סרג'ו בלומחני יפה כמו שזה לא מטב גדול שאנחנו עושים אחד גול זה בסוף לא עשינו לא נורא לא בזמן זה סדרג עשינו גול אני רוצה לגמור את זה וכן חברים, כמו שאתם רואים, יש לי את הסרג'ו בלומחני עם 4 קווים, זה מעולה זה, מי שעשה את הגול השני כי הוא הבן שכבר לא יעזור אותנו זה כן חברים אני אעשה עוד משחק אחד אחרון בסולו כדי לראות איך זה ואז אני אגמור את הסרטון טוב, מתתי, אבל נראה שהייתי די חזקה ועם 6 אני מתארה שתברח מותי לשמומתתי הברוק בעליה 3 2
שתיים, אחד. טוב, רואי שהוא נורא חדק, אבל אנחנו יותר חדקים ממנו. טוב, מתתי, אבל אני שהייתי די חזקה, רואי שהוא הצליח להוריד, ונראה שהוא עוד שני אמת. אני מקווה שהוא יצליח לחיות. טוב, הוא הצליח לחיות. מי יצא שם? והפרק שלך מפקיע. כל יותר חברים, ועשינו מקום ראשון, וכאן נסיים סרטון. וכן, יאללה ביי.